Tupacı! אם המשטרה סוגרת אותנו לתוך עזריאלי. ריקי! עוד פעם אני אומר לכם, גם על המחאה הזאת שקטע ומנומסת ו... ששומר את החוק, על מי שכיף מקבל. אני רוצה פה, יש איתנו, נמצא איתנו אחד מהבחורים המבריקים של הקהילה, שהוא אמר, אני מאמין ברגע שאתם תראו אותו, יבוא לדבר פה, אתם תכירו, תזכרו אותו, כולם יכירו אותו דרך הפייסבוק. אני רוצה להזמין את ג'ג'או, מצפון הארץ, אחד מהלוחמים שלנו. אני רוצה...
שלום לכולם. אנחנו שוב יוצאים להפגנה פה בתל אביב. יש לנו פה את משטרת ישראל לתפארתה שהגיעה, הביאה פה את כל הכוחות שלה, המיוחדים, הלא מיוחדים. כוחות שמשתמשים בהם במקומות של פשיעה קשה ביותר, הביאו גם לפה, כנראה שאנחנו פושעים מספר אחת במדינה הזאת. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, ציונים בדם, שעלינו לארץ ברגל ימין. והמדינה כנראה לא תעריך את זה אם אנחנו רואים פה את כל הכוחות האלה. כמו שסיפרתי, אני הייתי גם לוחם ביחידה מובחרת. ככה? אוקיי. רגע, צריך לקרוא לראות את זה. גם אני הייתי לוחם, כמו רבים פה, שירתתי, עשיתי, כמו כל הסמויים שיש לנו פה גם, שמסתובבים בקרבנו. כמו הרבה מהסמויים פה, גם אני הייתי לוחם, כמו השוטרים פה, הסמניקים כולם. הרוב פה מהחבר'ה שלנו, יוצאי אתיופיה, גם היו לוחמים, אני מאמין. 90% מהגיוס שלנו. אנחנו 90% ומעלה מתגייסים לצבא, אנחנו תורמים את הדם שלנו למדינה הזאת, ובתמורה כבר מעל ל-30 שנה אנחנו נרמסים ביד קשה על ידי מדינת ישראל, ועלינו שולחים את השוטרים הללו כדי לדכא אותנו. משמידים לנו את תרומות הדם שלנו, מגיירים אותנו לחומרה ומערערים כדרך קבע על יהדותנו. יוצאי אתיופיה משמשים מאז עלייתם משאב כלכלי עצום בידי המדינה. ארגונים ועמותות שונות, ולהם אין כוונה לשנות את זה. לא מקבלים את יוצאי אתיופיה לבתי ספר, וזה בסדר מבחינת המדינה. אותו מנהל לא יישב בכלא ולא יישא תוצאה על מה שהוא עשה. ממקמים אותנו בשכונות הנכשלות ביותר, בחור של החור של המדינה, ומשם מצפים מאיתנו לפרוח ולצמוח. איך בן אדם יכול לצמוח ולהתקדם בחיים שלו כשמההתחלה כבר קובלים לו את הידיים ואת הרגליים ואומרים לו תעוף? איך אפשר? השוטרים פה, שלא חסר להם גם יד בדבר, פה לידינו, מכים בנו ללא הרף. חבורה של בובות שמלאים פגועות. ובמקרה ולא היה טוב עם האישה, הם גם יוציאו את הקש שלהם על אותו אתיופי שעבור להם. מסרסים את האימהות שלנו בדפו פרובה. אני לא יודע אם כמה מכם מכירים אותו, זה שאמרו לאימהות אתיופיות שהעובר שלהם כנראה ייוולד בעל מום ויעלם לעשות הפלה. לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור הזה, אבל זה גם סיפור מאוד קשה. רצחו את ילדינו בעודם בבטן אימהותיהם. זה בושה למדינת ישראל. ונותנים את הדם שלנו בתמורה למה שעושים לנו. מקומות עבודה מסרבים לקלוט אותנו, וזה בסדר מבחינת המדינה. מקומות בילוי לא מכניסים יוצאי אתיופיה, וזה גם בסדר מבחינת המדינה. יותר מזה, גם בייצוג ההולם מבחינת מקומות עבודה במשרדי ממשלה, אנחנו בתחתית שבתחתית. אין ייצוג הולם גם בתעשיית הבידור, המוזיקה, הטלוויזיה, הכל. אנחנו מחוקים מבחינת המדינה, ועל זה באנו להפגין פה בתל אביב. באפריאלי, הקייסים שלנו נרמסים שוב ושוב. כל אתיופי שרוצה להתחתן צריך ללכת להגיש בקשה מיוחדת אצל איזה רב כזה או אחר כדי להתחתן. אין אף עדה שעושה את זה, וזה בושה למדינת ישראל.
אני ג'י ג'ון פימרו מאשים את מדינת ישראל בביזיון, בבושה, ברמיסה, בהפקרות, בהתעללות מתמשכת של 130 ו... אני רוצה להודות לכל האנשים הטובים שהגיעו לפה, שבאים להראות את הכאב שלהם, שלא מוותרים. אנחנו אריות בני אריות. עד אשר הממשלה הזאת תבין שלא באנו לשחק, באנו לקבל תשובות ומעשים. תודה רבה לחברנו ג'ג'או. כולנו כמעט מכירים את הסיפור שלו, וכמובן דרך המקרה שלו ידענו גם את פרצופה של משטרת ישראל. כן? ממש. אנחנו ממשיכים, חבר'ה, שום דבר לא יעצור אותנו, עוד פעם, הפוך, איך אומרים, כאשר לענותו כן ירבה וכן יפרוץ. ככל שינסו לדכות אותנו, אנחנו צריכים להתחזק, מה שלא הורג, מיישב. אנחנו צריכים להמשיך להיות חזקים, לא ליפור ברוחנו, נמשיך להייך, נמשיך לאכוב את המדינה, את הארץ שלנו, את הקהילה שלנו. אנחנו צריכים להיות גאים. אני אומר לכם, יש להם סיבה לפחד מאיתנו. 30 שנה. אני אומר לכם, לא סתם, ההתנכלות הזאת לא סתם נובעת. יש סיבה. אני רוצה עכשיו להזמין את אחד מהחברינו גם להגיד כמה מילים. הנה פה איתנו, כן, בואו נשמע אותו, נכבד אותו. ואנחנו, אהון דמות נשבע מרעניין נגרה לאוזוקת הנגר הודיה. זה מה שנקרא לקעת אוויר, ניקח אוויר. אז בואו נשמע אותו. הלו, ערב טוב. טוב, אני רוצה קצת לדבר על המיבה שבטח אתם גם הבחנתם בזה. בקור רב, בקור רב. לא שומעים? קצת על היבטים של פסיכולוגיה של ההפגנה כאן, ואתם בטח חווים את זה. אני חוויתי את זה בפעם שעברה כשרציתי לחבור למפגינים. היה גדוד של שוטרים שנמצאים פה והלכתי איתם והיה אפשר לראות שנאה. המפגש הזה בינינו, שומעים אותי עכשיו? כן. טוב, אז קודם כל, בעוד שלנו זה משהו ממקור אישי, משהו ביומיום שלנו שמציג לנו ומטריד אותנו, לא רק את ההווה שלנו אלא גם את העתיד, ואנחנו יודעים שזה גם היה בעבר. אבל האנשים האלה שנמצאים פה, השוטרים, אני מדבר עליהם, האנשים האלה לוקחים את זה כאילו משהו אישי נגדם. זה נגד הממונים שלכם, אבל אתם לא צריכים להרביץ. פה נתקלתי במישהו שנתן מכה ברגל למי שמשך אותה ונתן בעיטה. תעשו את העבודה שלכם בלי אלימות, על זה אנחנו מפגינים. אני לא מבין איזה ראש יש לכם. תפנימו את זה, זה כואב לנו. אנחנו מדברים מהמקום הזה של הכאב, ולא משום שסתם כואב לנו, אלא זה הבסיס, זה אמיתי, זו המציאות שלנו ביום יום. אתם רוצים? תתחפשו לאתיופים ביום יום ותרגישו מה זה. מי המפקד, תרגיעו את העניינים בלי מכות, אנחנו מפגינים בדיוק על זה, תעשו את העבודה שלכם, אבל אל תרביצו. עכשיו, קצת לגבי העניין הזה של הפגנה. אתם בוודאי יודעים שכל העת יש אנשים שחושבים שהם הנציגים שלנו, לא בחרנו אותם מעולם. כל מיני אנשים כמו פנינה, שמסתובבים כאשר הפגנו, עוד כשהציבור לא ידע על דרך חדשה, הם קראו לה תוכנית, תוכנית מעוותת שאין בה שום כלום, שום ממש, אלא שצמחה מתוך ביקורת שכבר בעשר השנים האחרונות הצעירים שהתפכחו וקצת רכשו השכלה, התחילו לכתוב על המציאות שלהם כמו מדענים. הם התחילו לחפש שאלות לגבי הבעיות שלנו. מדוע למשל הפכנו לסחורה כמו עגבניות בשוק? מדוע סוחרים בנו מזה 40 שנה? הכסף הזה כמובן זה כסף אמריקאי, וזה לא סתם. כשאנחנו מיוזמתנו יצאנו לסודן בלי שהמדינה הזאת רצה שנהיה פה, ולא רק זאת,
אנשי מוסד, ואני יודע את זה ממישהו שהיה בדיוק הבחור, הבן אדם הזה שבא והתחיל את כל העניין הזה, סיפר לי את זה ברעיון שקיימתי איתו. הם שלחו אנשי מוסד לחבל בעלייה של...